אתה מצלם? יש מישהו ברכב? ירי. יש מישהו? בטח על המסעית, לא? אין, יש תנועה פה בין הזיתים. אין, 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 אופנוע, הוא צודק. אין, האופנוע מגיע. אתה מצלם? כן. על החץ. תקרא למפה שיבוא לראות. זה לא מהתחנת דלק, יש מתחנת דלק, לא? רגע, שנייה בוא נראה. תקרא למפה, למפה. יבוא. קודקוד, כן, תקרא לו. הנה, עלו בין השיחים, בין העצים. הנה, הראשון, השני. מה, לא זרקו הרכבים, שם מחריבים לפלטה. איזה. זרקו, אה? 7.49. זרקו ככה על הציר. ושם?